היכל הזיכרון שינה את דפוסי ההנצחה במדינת ישראל, מהנצחה ממלכתית להנצחה אישית. כאן, בהיכל הזיכרון, דולקים נרותיהם של כל חללי מערכות ישראל מאז 1860 עד ימינו אנו. כאן, בהיכל הזיכרון, לכל חלל נדלק נר ביום הזכרה האישי. ובאותו יום שנדלק הנר, נאמר קדיש ואל מלא רחמים לזכרו, ומתבצעת הזכרה היומית 365 ימים בשנה לזכרם של החללים. אין מדינה בעולם שמזכירה את החללים ביום נפילתם. בכל המדינות קיים מושג של הנצחה ממלכתית. אצלנו במדינת ישראל זה המקום היחידי שבו המדינה עוסקת בזיכרון האישי, בהנצחה האישית. אני חושב שהמקום הזה הוא חוב מוסרי של כל אזרח לבקר במקום הזה, ואני מכאן קורא לכל אזרחי ישראל לבוא להיכל הזיכרון, לכבד את הנופלים ולהדליק נר לזכרם.